בהחלט, בהחלט ובקלות ניתן להקים היום סנהדרין כהלכה, אם כל בתי הכנסת והקהילות יבחרו מי שלפי דעתם ראוי להיות דיין בעירו, על פי קריטריונים גמישים שיוצאו, שהם דומים לקריטריונים של יתרו, אזי כל קהילה תבין מה רוצים ממנה, והיא תבחר מתוך הציבור שלה, מתוך תלמידי החכמים הכוונה, את הרב או את איש התורה שהוא נראה לקהילה האדם שראוי להיות, והוא יקבל את המנדט. עכשיו, אם יבחרו מכל הארץ, מכל בתי הכנסת הקבועים, אזי הנבחרים האלה הם יהיו המועצה הגדולה. המועצה הנבחרת, הם בוחרים את הגרעין, את האקזקוטיבה, את ה-71, וה-71 בוחר את הנשיא, את הנשיא ואת אב בית הדין, והנשיא ואב בית הדין יכולים לאשרר את כל הנבחרים, את כל ה-70, או לא לאשרר, ובסופו של דבר מתקבלת מערכת משפטית. הם לא יהיו רבנות שהמשכורת שלה תהיה באופן ישיר תחת פיקוח הממשלה ותחת הגבלות חוקיות, הם יהיו כמו בית המשפט העליון. ואומר, הסמכויות של המדינה, של המלך, והסמכויות של הסנהדרין של התורה, הם פעמים רבות סמכויות מתנגשות, וחשוב מאוד, כדי שלא יהיו פיצוצים והרס, ליצור מנגנונים שהם מרסנים את ההסתררויות. זאת נקודה מאוד מרכזית וחשובה כדי לקיים אומה. אין אומה בלי תורה, בלי סנהדרין, ואין אומה בלי מלכות, בלי מלך. אפשר להגיע להרבה נוסחאות, לא רק לנוסחה נוקשה אחת, כזה ראה וקדש, וזה עניין של הסכמה.